ג'ימי באטלר, שאישית הוא אחד השחקנים האהובים עליי, נפצע הלילה במהלך הזה. אין עדיין דיווח רשמי, אבל לפי השמות הוא קרא את ה-M.C.L, הרצועה הפנימית, ולא ישחק במשחק פליין הבא נגד שיקגו. בואו נבין לעומק. אז במהלך הזה באטלר קופץ, ואז קורים שני דברים. הראשון, שחקן פילדפיה נתקע בו, ואז הוא נוחת מעט לא טוב. אפשר לראות את זה לפי התנועה של הקרסול שלו, לפי הנחיתה. והדבר השני זה שאותו שחקן גם נופל על הברך של ג'ימ בתנועה כזאת, שלפי הזוויות שיש לנו היא לא אגרסיבית מדי, בדרך כלל אנחנו רואים קרע ב-MCL. בתנועות יותר דרמטיות, בדרך כלל גם נראה קרע ברצועה הצולבת וגם במיניסקוסים. אבל כאמור, לפי השמועות יש לו קרע ב-MCL בלבד. אז, בדיוק מה זה אומר? אנחנו מדרגים קרעים ברקמות רכות לפי שלוש דרגות. דרגה ראשונה, סביב 10% מהרקמה הנקרעה. דרגה שנייה, סביב 50% ודרגה שלישית, קרע מלא ברקמה. במקרה הזה, ברצועה. אחר הקרע אנחנו נראה נפיחות וכאב. כמה שהפגיעה יותר גדולה, ככה יותר נפיחות ויותר כאב. קרעים ב-MCL בדרך כלל מחלימים, ואנחנו נרצה לתת תמיכה לאזור בעזרת קיבוע, סד כלשהו. תכלס, קשה להבין, אבל יש מצב שמתחת למכנסיים הרחבות האלה, הוא לובש סד כזה. בקרע דרגה אחת, אולי אפילו שתיים קל, אפשר להתמודד עם הנפיחות והכאבים, בעזרת זריקות ושאיבות של הנוזלים, וחבישה מאוד חזקה. זה בהחלט יפריע לשחקן לשחק, אבל האופציה לשחק נמצ בקרב דרגה 2 נרחב ו3, אין סיכוי לשחק. וההימור שלי זה שלבטלר יש קרע לא קטן. כלומר, דרגה 2 ואולי אפילו 3. אני אומר את זה גם בגלל שמאוד כואב לו בזמן הפציעה עצמה, וגם ההליכה שלו נראית כאילו הוא מאוד נפוח ויש לו הרבה כאב בברך. אז ההערכה שלי, ואני מצטער, זה שהוא לא ישחק במשחק הבא מול שיקגו. וחבל. אם אתם רוצים לדעת עוד על ג'ימי ועל סיפור חיים המדהים שלו, עשיתי את הסרטון הזה, שדי מסכם אותו. בהצלחה.